השר כץ, אני חושב שמכל שרי הליכוד, אם יש מישהו שתמיד הייתי איתו ביחסים טובים, גם מקצועית וגם ברמה האישית, זה איתך. ואני רוצה שתאמין לי, אין לי עניין להתנגח בך, ומה שאני אומר, אני אומר בעיקר מכאב. זה לא נכון שממנים אותך היום לשר הביטחון. ממנים אותך היום לשר לענייני חוק ההשתמטות. אחרת הם היו משאירים את יואב. ובסוף, היות ואני מכיר אותך, יש לך דרך למנוע את זה, והדרך למנוע את זה היא לא להיות השר לענייני חוק ההשתמטות. מפני שאם אתה תסכים היום להתמנות לשר הביטחון ולהעביר את חוק ההשתמטות, זה אומר שאתה מתמנה לשר הביטחון, הכיסא השני בחשיבותו במדינה הזאת, בשביל לבזות את עצם הכיסא הזה, בשביל לעשות דברים שאני יודע שלא נמצאים לא בסולם הערכים שלך ולא ככה אתה רוצה להיזכר, ולא זו הדרך שבה אתה רוצה שאנשים ידברו ויגידו, הוא היה כן, הביאו אותו בתור איזה תרגיל, לא כי מישהו האמין בו, אלא זה תרגיל של נתניהו להעביר את חוק ההשתמטות ולגרום לזה שחיילי צהל יסתכלו ויגידו, אז למה הייתי ב-150 יום או 200 יום מילואים? ופצועי צהל, 12,000 פצועי צהל יגידו לעצמם, למה מבזים את ההקרבה הנוראה שלי? אני כבר לא מדבר על ההרוגים, יש לנו 900 הרוגים. אבל אם אתה תקום למחרת המינוי הזה ותגיד, אני לא מעביר חוקי השתמטות, לא בשביל זה באתי לחיים פוליטיים, לא בשביל זה רציתי להיות שר הביטחון, אני לא מעודד השתמטות, אני מעודד לא את המשתמטים, אלא אני מעודד את המשרתים. התפקיד שלי זה לא להעביר פה חוקים שממשיכים להעביר כסף לאנשים, כדי שהם בזמן מלחמה ישתמטו משירות צבאי. אתה תיזכר בהיסטוריה כמי שעמד על שלו, ויש משהו מעניין ברמה הפוליטית, כי אתה פוליטיקאי מאוד מיומן. אין לנתניהו שום אפשרות לפטר אותך. הוא לא יכול לפטר שני שרי ביטחון באמצע מלחמה. כל מה שיקרה זה שיסתכלו עליך ויגידו, הנה אדם עם עמוד שדרה. ויעלם החיקוי הזה שאני לא אוהב אותו בארץ נהדרת, כי הוא לא, אני מכיר אותך, אתה לא באמת כזה. פשוט תעשה את הדבר הנכון. תמונה, תושבע להיות שר הביטחון של מדינת ישראל ותגיד לעצמך, אני אכן שר הביטחון של מדינת ישראל. לא של נתניהו, לא של השיקולים הפוליטיים, אלא רק של הביטחון. ושר הביטחון האמיתי של מדינת ישראל, ועד שלא תעשה את זה, לא תהיה שר הביטחון האמיתי. הוא אדם שאומר, אני תפקידי להיאבק נגד השתמטות. אני תפקידי לוודא שכל חייל בצהל יודע שאני עומד מאחוריו, ושאני מתנגד להשתמטות של אנשים, ושאני לא אתן לצעירים החרדים להמשיך לשבת בישיבות, ולהפלות בין דם לדם בזמן מלחמה. ואתה תגיד, יכול להיות שכולנו הסתכלנו על העולם בצורה אחת, לפני השבעה באוקטובר, אבל היה השבעה באוקטובר. ובחודש שקדם למינוי שלך, בחודש אוקטובר האחרון, שנה אחר כך, נהרגו 88 חיילים ואנשי כוחות הביטחון. ואתה לא יכול להיכנס לתפקיד הזה ואז לעזור להעביר חוקים של השתמטות. כי אתה לא תוכל להסתכל על עצמך בראי. ואתה תגיד לעצמך אחר כך שנים, הייתה לי הזדמנות אחת, כי יש הזדמנות אחת בתפקידים האלה. הייתה לי הזדמנות אחת. להשפיע באמת על ביטחון ישראל. להיות באמת השר של החיילים. להיות באמת השר של הלוחמים. להיות באמת השר של מוסר הלחימה של צה"ל. ומה עשיתי? פספסתי אותה בשביל לשרת את הצרכים הפוליטיים של מישהו? אני לא אתן לזה יד. הוא לא יוכל לפטר אותך לעולם, השר כץ. וכולנו נסתכל עליך ונגיד, אנחנו רואים ששר הביטחון של מדינת ישראל הוא אדם עם עמוד שדרה אמיתי. תודה רבה. תודה רבה, הדובר הבא הוא...